עוד בעניין הזה, ואולי גם בהמשך לדברים שנאמרים כאן, לפני כ5 שנים בערך ערכה סטודנטית מהמכללה לביטוח עבודת מחקר שהתמקדה כולה בבניין מרכזי וחשפה מחדלים בתחזוקת המקום. אנחנו מארחים עכשיו את עדי בר-און, שהוא מרצה במכללה לביטוח. הוא בדק אז את העבודה ההיא, ואתה ודאי זוכר את הפרטים. מה אתה חושב? מה עובר לך בראש? אתה רואה בעצם אחד לאחד את כל הדברים שכתובים בעבודה מתרחשים במציאות. האמת היא שאני קיבלתי את העבודה בטרם היא נמסרה לבדיקה אצל אותו מרצה שהעביר לה את אותו קורס, וכשקראתי אותה אני זוכר דבר אחד פשוט, שאמרתי שזה רק עניין של זמן. היו שם, מדובר במבנה מ-1960, מבנה עיקרי, אליו מחובר מבנה מ-1978, הם מחוברים באמצעות רמפה, מבנה מאוד מאוד ישן לכל הדעות, רטיבויות בקירות, רטיבויות בתקרה, בכל מקום אפשרי, חוטי חשמל תלויים מכל עבר, גלגלוני כיבוי אש לא מחוברים, חלקם בכלל לא קיימים. תמונה אחת שהיא צירפה תמונות לעבודה של כל המחדלים. היא צירפה תמונה של ארגז אדום שמיועד לצינור כיבוי אש. היא צילמה אותו כשהוא סגור, שכתוב למי לפנות במקרה חירום, והיא צילמה אותו כשהוא פתוח, כשבפנים אין שום דבר פרט לקופסת סיגריות. אני חייבת לשאול אותך דווקא בתור מומחה לביטוח, כשרואים מבנה כזה, ובאה חברת הביטוח ובודקת, ואתה אומר, אסון שעומד להתרחש, מישהו בכלל מוכן לבטח את המבנה הזה? לא, חד משמעית לא. יש תהליך לקבלת עסק לביטוח, מגיע סוכן ביטוח, ממלא טופס הצעה ביחד עם המבוטח, טופס ההצעה עובר לחברת הביטוח, ואז חברת הביטוח שולחת מטעמה סוקר סיכונים שעבר הכשרה מתאימה, והוא עובר במקום ומצלם ומנתח כל פינה. ומזהה כל אותם אלמנטים שאתה הזכרת. נכון, הוא מזהה הכל. במקרה כזה אני יכול להגיד שהעסקים הרבה יותר קטנים לא היו מתקבלים. אני באופן אישי לא הייתי מצליח להעביר שום עסק במצב כזה. במצב כזה. עדי בר-און, אני מודה לך שבאת אלינו, ואולי תישאר כאן לעוד שיחה אחת. אנחנו חוזרים אל הזירה בבניין מרכזים, כמו שאנחנו יודעים, הוזכרו